ערב טוב, אני שמח להיות בפילדלפיה אחרי אולי קרוב לעשר שנים, שבע, שמונה שנים. פעם אחרונה הייתי בצ'רי היל, אצל יואל, צ'רי היל, כן, ברוך השם, שנים עוברות. והלילה אנחנו נדבר על פורים קצת ועוד כמה עניינים, אבל איך זה מתבטא היום בימינו? זאת אומרת, פורים עברו כבר קרוב ל-2,300-2,400 שנה מאז, והיום בימינו אנחנו רואים שאיך אומרים, הגלגל מתחיל לחזור על עצמו, חוזרים על אותו עניין. מי שמכן קצת יודע היסטוריה, אז יודע שבסך הכל אחרי שבני ישראל יצאו ממצרים, זה לפני 3,300 שנה, אחרי שהתיישבו בארץ ישראל, אחרי הגלות הראשונה, חורבן בית ראשון שהיה על ידי בבל בערך לפני 2,600 שנה, אז זה בתקופת המלך חזקיהו, ואחריו אז התחיל החורבן, הבבלים החריבו את בית המקדש והיהודים ירדו לגלות. אחרי שהבבלים ירדו מגדולתם, מי תפס את מקומם? האימפריה הפרסית. ואחרי שהפרסים נפלו, באו היוונים. אחרי שהיוונים נפלו, באו הרומאים. סך הכל ארבע אימפריות. היום כל ארבע האימפריות האלה נעלמו מהעולם. ואנחנו רואים שבאמת במצרים, לא רק שהם נעלמו, המצרים שיש היום במצרים זה לא המצרים שהיו בתקופת התורה, פרו. זה היה עם אחר לגמרי. היום המצרים זה ערבים, ישמעאלים. איך יכול להיות עם שלם נעלם ובאו במקומו עם אחר? כן, היה מלך אחד שקראו לו סנחריב, הוא בלבל את כל האומות, עשה, איך אומרים, סלט ירקות שם, והעולם התחיל להתבלבל, והיום על אף גוי לא יודעים מאיזה זרע הוא. אפילו גרמני שאנחנו מאמינים שהם מזרע עמלק, לא יודעים בוודאות, לכן מגיירים אותם. אם היית יודע שהוא עמלקי בטוח, צריך להרוג אותו, לא לגייר אותו. לא יודעים, כיוון שהכל מבולבל, אנחנו, אין לנו את מה שאיננו רואות, זהו, אנחנו לא יכולים לדעת נסתרות. אז עכשיו היה לנו את הגלות הזאת, ובאו הפרסים ושלטו בעולם. עכשיו, זה לא שלטון קטן, למשל היום ארצות הברית, זה המעצמה עדיין, המעצמה מספר אחד. לא לעוד הרבה זמן, אבל בינתיים ארצות הברית עוד נחשבת למעצמה העולמית. בכמה מדינות הם שולטים? אפילו לא אחת. יש להם דריסת רגל קצת עכשיו בעיראק, ישראל, טורקיה קצת, קצת מצרים, אולי עוד איזה 10 מדינות בעולם, וזהו. פורטוריקו, לא יודע, מדינות שאין לא ממש שלטון טוטלי שכולם משלמים להם מיסים. אף מדינה הם לא שולטים. תקופת פרס זה החשברוש הזה שמצויר כשיקור במגילה, הוא רחוק מאוד מהדמות הזאת שאנחנו מלמדים את הילדים, שהוא שוכב ככה אחרי כתוב ליבו ביין, ואחד שהגיע לכזה מעמד שהוא שולט על 127 מדינות, הוא חייב להיות איש חשוב, זה לא איזה סתם אחד. וגם אמן היה אפילו יותר עשיר ממנו. חשברוש הוא המלך, אבל אמן הוא בפועל מריץ את הכל. יש 127 מדינות, כולם תחת שלטונו. ואז מתחיל כל הסיפור. אחרי כל התקופה הזאת של הפרסים, אז זכינו לעלות על ידי המלך קורש, שזה גם כן מהצאצאים שלו, של החשברוש הזה. זכינו לעלות לארץ ולהקים את בית המקדש. בעזרתו ובמימונו, הגויים מימנו את הכל, קורש עצמו, המלך הזה, הוא מימן את כל הפועלים, את כל העבודה. הבית המקדש הראשון, בזמן שלמה המלך, אז הביאו עצי הלבנון, כל הסיפור, כתוב בתורה ששלמה שכר אנשי מקצוע ושילמו להם, זאת אומרת, זה היה לא פשוט. אבל פה הגויים בעצמם מינו, וקורש אמר שאסור לעשות את בית המקדש מוצק כמו הראשון, שזה יהיה קל לשרוף אותו, שאם היהודים ימרדו, לא יצטרכו להתאמץ. לכן עד היום לא ברור אם הוא צדיק או רשע, יש עליו כל מיני דעות. מצד אחד הוא עזר ותמך שיעלו ויבנו את בית המקדש, מצד שני זה היה כזה בערבון מוגבל. אחר כך באה האימפריה היוונית, שרפו, טימאו את השמנים, אבל לא החריבו לגמרי.
ובסוף הרומאים שהחריבו לגמרי, ומאז 2000 שנות גלות. כתוב בתהילים מזמור, שאנחנו אומרים אותו ולא תמיד מבינים את הסוד שבו, כתוב במזמור, הפח נשבר ואנחנו נמלטנו. איזה פח מדובר? פח זבל? פח על איזה פח מדובר? פח שמן. איזה שמן? מה שייך הפח שמן נשבר? הוא לא נשבר. פח עד רבה נמצא, נפתח, היה בו שמן, הוא לא נשבר. על איזה פח מדובר? הפח הזה שמדובר עליו זה ראשי תיבות פורים חנוכה. זה הסוד פה במילה הזאת, פח. פעמיים הייתה גזרה על עם ישראל, גזרת שמד טוטלית, פעמיים בהיסטוריה. פעם אחת בתקופת פורים על ידי המן, שעמדו להרוג את כל היהודים, לא להשאיר זכר מהם. ופעם אחת הייתה גזרה לא פיזית, גזרה רוחנית טוטלית, להמיר את דתנו לתרבות יוון. שתי גזרות. גזרה אחת פיזית, להרוג ממש בלי הבחנה. גזרה שנייה עד רבה, לא להרוג, להשאיר בחיים, בתנאי שנתייוון. אם נתייוון ונכתוב על הקרן של השור, אין לנו חלק באלוקי ישראל, חס ושלום, משאירים אותנו בחיים, נותנים לנו כבוד, אנחנו הופכים להיות יוונים מהשורה, איך אומרים? לא, ממש אתה הופך להיות אדם מכובד מאוד. נותנים לך עבודה, תעבוד עם היוונים, אין שום בעיה, לא ייגעו בך. רק תגיד שאתה מוכן לשכוח מהכל ומהיום והלאה את היוונים. בכלל אני תמיד שואל, איך החילונים חוגגים את חג חנוכה? זה הרי האבסורד הכי גדול שיכול להיות. תחשבו רגע, נגיד שאנחנו במלחמת ששת הימים הבסנו את המצרים, דוגמה, או את הסורים. תארו לכם כל פעם בתאריך של ששת הימים הם יעשו מסיבה על זה שהבסנו אותם, שהורדנו להם מאות מטוסים ואלפי טנקים, והרי צחוק, יצחקו עליהם. והחילונים, מה הם חוגגים? את החג שמסמל את התבוסה שלהם. הרי מה זה היה? זה היה כבר התחלת החילונים, זה כבר בתרבות יוון. הם התחילו להתייוון. מה זה להתייוון? להפוך את השבת לחול. מה זה חילונים? מלשון חול. הם הצטרפו לאימפריה היוונית, והתחילו ללכת בלי כיפה, הורידו את הסקנים, עזבו עם התורה, אין להם שום קשר בדת יותר. והתייוונו. עכשיו נכון, אז ההתייוונות לא הייתה כמו היום. היום זה התייוונות מבחירה, אף אחד לא עומד להם עם אקדח בראש, תהיה חילוני. פוך, יכול להיות חדתי, אין לו שום מגבלות. אז היה לחצים, לא עמדו בלחץ, בסדר. אבל חנוכה מסמל את ניצחון הקדושה על התומה. את ניצחונם של יהודה המכבי וכל אלה שהצטרפו אליו שהיו בודדים, על אימפריה כזאת גדולה, שהקדוש ברוך הוא עשה לנו כזה נס. אז לכן זה בכלל לא מובן. איך זה דווקא החג הזה הכי הרבה פופולרי? ומה החג השני שהוא הכי הרבה פופולרי? פורים. אולם חוגגים. שני החגים החילונים אוהבים לחגוג, פורים וחנוכה, ושני החגים האלה בעצם הם האחרונים שהיו רוצים לחגוג אותם. למה הם חוגגים אותם? כי הם באמת לא מבינים מה היה. ולא רק זה גם, לא רק זה, זה נראה, זה הולך להיות הרבה יותר עמוק. לא רק שהם האחרונים שצריכים לחגוג, הרי רובם מזלזלים ברבנים. מה פירוש ברבנים? לא מדובר על הרבנים של היום. שבאים לאיזה חילוני, אומרים לו, יש מצווה כך וכך. הוא אומר, לא, זה לא מהתורה, זה מהחכמים. זה לא בשבילי. זה תורה שבעל פה, זה גמרה, זה הרבנים המציאו. זה לא בשבילי. שני החגים האלה, פורים וחנוכה, הם החגים היחידים בעצם שהרבנים המציאו. זה לא מהתורה. בתורה לא כתוב לחגוג פורים. גם לא כתוב לחגוג חנוכה. הרי התורה ניתנה הרבה לפני שקרו המאורעות האלה. חכמים ישבו ותקנו חג. קבעו שיהיה חנוכה מהיום והלאה. זה 1,000 שנה אחרי מתן תורה. ופורים איזה 800 שנה בערך אחרי מתן תורה. זה חג שהרבנות קבעה. והנה אדרבה, את החגים של התורה, הרי כמעט כל חילוני מכבד את השם בדרך שלו. אוהב אותו, מנשק מזוזה, שיש לו צרה, הוא קורא לו. לא עלינו, בבתי חולים כולם הרי דתיים. אז יש לו איזה קשר עם השם, אמנם חלקי, אבל קשה למצוא חילוני שמגדף את השם. שתגיד לו, תקלל את הקדוש ברוך הוא, והוא יגיד, בסדר, אני אתחיל לקלל. קשה למצוא. כמה שיענתי וייתן נאומים נגד, ברגע של אמת, תגידו לו, הנה, תתחיל לקלל את הקדוש ברוך הוא, יחשוב 1,000 פעמים לפני. רובם. תמיד יש יוצא מן הכלל. אבל הנה אתה רואה שאת החגים של הקדוש ברוך הוא מצפצפים עליהם. אף אחד לא אכפת לו, לא ראש השנה, לא אכפת להם מכלום. לא שבת, לא פסח,
שותים בירות, אוכלים, מטיילים, חללים את החגים, בלי בעיה. והנה פורים, חנוכה, מחמירים, אוזני המן, פורים, רעשנים, קריאת מגילה, אפילו בבתי כנסת, מעניין. יש פה דבר מעניין. מה הסוד? קודם כל אנחנו רואים שהילדים משחקים בחנוכה בסביבונים, ובפורים ברעשנים. מאיפה בא המשחקים האלה? מה זה שייך לחג עכשיו? אתם יכולים למצוא לי קשר בין סביבון לחנוכה? יש איזה קשר? מה שייך עכשיו לסביבון לחנוכה? סתם, למה לא לקחת איזה אוטו עם איזה שלט שהוא יהיה בחנוכה? או אני יודע מה, איזה משחק קלפים. למה דווקא סביבון? ובפורים, מה זה שייך הרעשנים האלה? מה? מה זה עכשיו פתאום רעשנים? באמת יש כאן סוד בדבר. חנוכה זה חג שהנס היה נס רוחני משמיים, שבעצם האנשים בדרך הטבע לא היה לנו שום סיכוי. אנחנו לא יכולים ללכת לאימפריה של 10 מיליון חיילים היה לממלכת יוון בעולם, שלטו בעולם 10 מיליון, באו להילחם איתם עם חרבות וחץ וקשת, עם מה הם נלחמו איתם בכלל? מלכתחילה לא היה בכלל סיכוי, איך אומרים? זה טירוף להתחיל בכלל. רואים שמשמיים כל הנס נעשה מבחינה רוחנית, שהקדוש ברוך הוא הביס את תרבות יוון. פורים, מי עשה את הכל? האנשים. יצאו לרחובות העיר, אסתר עם ההשתדלות שלה, מרדכי, אסתר שכנעה את המלך, זאת אומרת, האנשים פעלו, עשו, וככה הקדוש ברוך הוא באמת סובב, שבסוף היהודים הרגו בהם 75,000 איש. 500 בשושן, ועוד בכל 127 מדינות, היהודים עשו בהם פרעות. מתי שמעתם בהיסטוריה שיהודים הלכו ורצחו גויים ברחובות? שמעתם פעם כזה דבר? רק אז היה, בפרס, ובמדי ובמקומות האלה. אף פעם לא היה בהיסטוריה כזה דבר, שיהודים הלכו ונקמו ושרפו אותם והרגו אותם, ועוד המלך אומר אמן. כלומר, לא יכלו לקרוא למשטרה. עכשיו, היהודים באו לאיזה בית של איזה אחד, גוי, שידעו שהוא מאלה שאנטישמים וזה. לא סתם הרגו אנשים, הרגו את אלה שהכי היו שונאי ישראל. אחד אחד בחרו אותו והרגו אותו, והמשטרה לא יכלו לעשות כלום. למה? זה באישור המלך. לא זכור עוד כזה דבר. פורים, כיוון שהנס בא מהקהל, מהאנשים, הכוח המניע של הרעשן מלמטה. איך מסובבים את הרעשן? מלמטה. חנוכה, כיוון שהכל היה מלמעלה, מסובבים אותו מלמעלה, לרמוז. הסוד היה הנס בא משמיים, ופה הנס בא, אמנם הכל משמיים, אבל בעיקר מהאנשים, לכן זה מלמטה. זה הסוד של הצעצועים האלה שמכרו את זה דווקא בדרך הזאת. בכל אופן, חוזרים לעניין. בתקופת פרס ומדי, שנגזרה על עם ישראל כליה חס ושלום, שעמדו להרוג מיליוני יהודים, זה לא כמו המצב שלנו היום. המצב שלנו היום פי כמה וכמה יותר גרוע מהמצב אז, מבחינת קרבה להשם. איך אני יודע? כמה היום שומרי מצוות יש בעם ישראל? עם ישראל הוא 13.2 מיליון בכל העולם. אם יש לנו 2 מיליון שומרי מצוות, הלוואי. אין. אין לנו אפילו 20% חרדים בעולם. כמה יש? בכל ישראל כמה דתיים יש? אולי מיליון. באמריקה אולי מגיעים ל-800,000, לא יודע כמה. תגיד קצת צרפת, אנגליה, חבר את כולם 2 מיליון. זהו, זה היחס. על כל 10 חילונים אולי יש אחד חרדי. אולי, גם זה לא בטוח. אולי, יש הרבה בעלי תשובה, אבל יש גם כל מיני חרדים שירדו מהדרך. קשה לדעת הסטטיסטיקות. כולם מבינים שזה לא מעל 20%. בתקופת פרס, שנגזרה עלינו כליה, לא היה חילוני אחד בעם ישראל. שומעים מה אני אומר לכם? עד עכשיו, עד לרגע זה, מעולם לא היה בתימן חילונים. אף פעם, אפילו פעם אחת, לא היה חילוני אחד בכל תימן, 2600 שנה עד לרגע זה. כל התימנים, היהודים, תמיד היו חרדים, שמרו תורה, כל החיים שלהם היה סביב הגמרא והתורה. תלך עכשיו לתימן, נשארו שם 60 משפחות, כולם חרדים. יש תימנים שבאו למונסי, סאטמר הביאו אותם לפני איזה 5-6 שנים, פגשתי אחד מהם במוסך. התחלתי לחקור אותו על מה הולך בתימן. אז אמרתי לו, תגיד, אתה כבר בן 30-40, אתה זוכר שהיה בתימן איזה כזה דבר חילוני, מישהו שחילל שבת, או שהיה בלי כיפה, הוא התחיל לצחוק עליי. מה? איך יכול להיות כזה דבר אומר?
אומר, זה לא היה בכלל אפילו דבר שעלה על דעת מישהו שרצה, שדיבר פעם, שהציע. אין, זה היה פשוט ברור, כולם שומרים מצוות. למה? למה שם כן ובשאר העולם לא? כי שם לא היה מודרניזציה. הסרטן שהורס אותנו זה המודרניזציה. מאה שהמציאו טלוויזיה, כמעט כל היהודים נהיו חילונים. בזמן שהמציאו את הטלוויזיה, 80% היו שומרי שבת. לפני 60-70 שנה, כל הספרדים בעולם היו דתיים. סוריה, כל המקומות האלה. בעיראק התחיל קצת להיות חילוני, אבל ברוב העולם כמעט כולם שמרו מצוות. תסתכלו בתמונות של הסבתות שלכם, במרוקו וזה. כולם כיפה, כיסוי ראש, כולם, כל התמונות שחור לבן. אשתי קנתה ספר בישול, מראים תמונות של כל קהילות העולם, בוכרה, קפקזים, זה, פרסים, כל התמונות, ספר בישול מלפני, אני יודע, התמונות של בערך לפני 50-60 שנה, 70 שנה, כל התמונות, כולם דתיים. לא ראיתי בתמונות אפילו חילוני אחד, כולם דתיים. אז זה מראה לך על היחס, תוך 3 דורות, מה קרה? גם התימנים, כשהגיעו לארץ, כמה תימנים נשארו היום דתיים? 1 מ-10 שהם הגיעו, כולם היו חרדים. תסתכלו בתמונות בשחור לבן, בתקופת בן גוריון, ירדו, נשקו את הרצפה, כולם עם פאות. מה זה פאות? סימונים, הם אומרים. סימונים. זה סימנים, רק המבטא שלהם זה סימונים. זה הסימנים שלהם. איך שהם ירדו במטוס, גזרו להם את הפאות. עמדו שם, ועמדו, המשיח כבר בא, לא צריכים לדאוג. הורידו להם, היו תמימים, גזרו להם את הפאות. ככה זה היה. איך אני יודע שבתקופת המן, כל היהודים היו שומרי תורה ומצוות? מה המן אומר לאחשוורוש? איך התחיל הכל? קודם כל, העניין שמרדכי לא משתחווה, לא בסדר, זה הבנו. אבל איך המן מציג את האג'נדה שלו, את התוכנית שלו, איך הוא מציג אותה לאחשוורוש? מה, סתם איזה בן אדם בא אומר למלך, אני רוצה להשמיד עם שלם? והמלך אומר לו, בסדר, מה זה פה? הוא אומר לו, יש עם אחד מוזר, מפורד בכל העמים. הוא מפוזר בכל מקום ומקום. ודתו שונה, ולשונו, ובגדיו, הכל אצלו שונה. הוא לבוש אחרת מכולנו. שומעים? הם לבושים שונה לגמרי. הם מדברים שפה אחרת. הדת שלהם שונה משל כולנו. אם היהודים היו חילונים כמו היום, מה היה צריך לענות לו אחשוורוש? אם היהודים היו היום כמו היום, והאמן היה אומר למלך, נאמר שהיום היה בימינו אחשוורוש והאמן, אם האמן היה בא לנשיא, למלך, אומר לו, יש איזה עם מוזר, מפורד, דתו שונה, מלבושיו שונים, שפתו שונה, מה היה עונה לו המלך? על איזה עם אתה מדבר? אז היה אומר לו, היהודים, אז המלך היה אומר לו, על מה אתה מדבר? כל היהודים הם כמונו, מה? פעם ואתה רואה איזה יהודים, כיפה, אתה מתרגש? רוב היהודים שעובדים בבית הלבן, כל היועצים, כל הכלכלנים בוול סטריט, כולם גויים גמורים, מה? אוכלים חזיר לארוחת בוקר, נשואים לגויות, הולכים לכנסייה חלק מהם, או לבית כנסת רפורמי, אז לא היה לו קייס! מה הוא יגיד למלך? אבל אז, לפני 2400 שנה, אתה רואה כל היהודים ב-127 מדינות, חביבי, כולם שומרים. זה הורג אותו. עכשיו אני שואל שאלה. מה באמת הפריע לאחשוורוש להשתחוות לו? מה הבעיה איתה? הרי זה פיקוח נפש. סליחה, מרדכי להשתחוות לאמן. מה הביג דיל? מה זה פה, משחקי אגו? אם עכשיו יש איזה גוי מטורף, נגיד עכשיו חס ושלום ימציאו בפרס גזירה שהיהודים צריכים להשתחוות לאיזה אחמדינג'אד עם אח שמו, הם לא הורגים אותם, את כולם, מה הרבנים יפסקו להם? חייבים להשתחוות. זה לא איזה עכשיו אליל, אם אומרים לך להשתחוות לפסל אתה חייב למות, אסור לך להשתחוות. אבל אם יש עכשיו איזה גוי משוגע שרוצה שישתחוו לו, הם לא הורגים את כולם. פיקוח נפש דוחה שבת, לא ידחה איזה השתחוות של איזה טיפש? בטח שדוחה. אז מה מרדכי, מה הוא מנסה להסיק פה? דבר מה, שצריך להעמיק עליו. אז חז"ל מסבירים שהיה לו שרשרת של עבודה זרה על הצוואר. שכל מי שמשתחווה לו, היה משתחווה לעבודה זרה שלו, ובגלל זה מרדכי לא מוכן להשתחוות לו. זה הסיבה. לא בגלל שעכשיו הוא אגו, אתה לא תגיד לי להשתחוות, מי אתה? זה לא דרכם של היהודים להיות ככה...
אבל יש כאן דבר מאוד מעניין. תראו, מרדכי הרי הלך כל הזמן מהבית שלו לארמון כדי להציל את עם ישראל. פיקוח נפש של עם שלם. מה כתוב על מרדכי בגמרא? אתם יודעים? במגילה כתוב שמרדכי רצוי, לא כתוב לכל עמו, כתוב לרוב עמו. מרדכי רצוי לרוב עמו. זאת אומרת, לא כל העם דעתם נחה על מרדכי. הרוב, 70%, 90%, לא יודע בדיוק כמה. מסבירה הגמרא דבר, איך אומרים? מצמרר, זעזע. מי כעס עליו? מי? לא העם, העם העריך אותו, מה? הוא מציל אותנו. זכותו אנחנו ניצלים. מי כעס עליו? החכמים. החכמים של הסנהדרין כעסו עליו. למה? בגלל שהוא היה עוזב את הישיבה והולך לארמון של המלך כדי להציל את עם ישראל, אז היה מבטל תורה. אז הוא לא היה לומד רצוף תורה כמו כל שאר החכמים. פיקוח נפש, מה, הוא הולך עכשיו לחוף הים, נשכב? מה הוא היה הולך? תאר לך מה זה החשיבות של לימוד תורה, שאפילו בן אדם שהולך להצלת נפשות, אפילו זה לכאורה זה עונש, אם הוא נאלץ לסגור את התורה, כי זה לימוד תורה כנגד כולם. והגמרא אומרת מפורש, גדול תלמוד תורה יותר מהצלת נפשות. פעם אמרתי את זה באיזה הרצאה, אנשים הזדעזעו. לפעמים האמת היא כואבת, אבל צריכים גם להבין מה אני אומר. בואו נפרש את זה קצת יותר שנבין. ברור שהתורה אומרת שאם יהודי בסכנת חיים, חייבים לעשות הכל כדי להציל אותו. בין בזה אחד שלומד תורה, בין בזה אחד שלא לומד תורה. אפילו גדול הדור, אם גדול הדור לומד ועכשיו מלמד שיעור ל-100 איש, ועכשיו הוא היחיד שיודע להציל איזה מישהו, באמצע השיעור סוגר את הכל, 100 אנשים הפסידו עכשיו שיעור תורה, והוא חייב ללכת להציל אותו. אבל זה ברור, זה התורה אמרה, אין פה פשרות, אתה חייב לרוץ ולהציל, גם אם ייקח שבוע להציל את חייו. אבל תדע, תדע שהפסדת, לא הרווחת. זה הנקודה. זה שחייבים להציל, ברור, אין פה אנדרלמוסיה, הקדוש ברוך הוא לא... כתוב, אלו המצוות אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. חייבים לחיות. אבל תדע שאם היית יושב ולומד תורה, ועכשיו התבטלת לשעה, הפסדת שעה לימוד תורה, עשית מצווה אחת חשובה, הפסדת 60,000 מצוות באותה שעה. שיהיה לך ברור, למה? אדם שלומד תורה, כתוב בתורה, קודם כל לימוד תורה כנגד כולם. כל שאר המצוות צד אחד, התורה בצד השני, התורה מכריעה את כולם. זה א'. דבר שני, כתוב, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אם לא ברית התורה, שלומדים כל הזמן תורה, הקדוש ברוך הוא מצהיר, אני לא מקיים את העולם רגע אחד. מה מחזיק את כל כדור הארץ, כל חוקות שמיים וארץ, הגלקסיות, כל מה שאתה רואה פה, זה שלומדים תורה בעולם. שעכשיו לומדים תורה בישראל בוקר, באמריקה לילה ישנים, ששם הולכים לישון, פה לומדים, כל הזמן יש מצב שלומדים תורה מסביב לעולם. זה א'. עכשיו, כיוון שזה ככה, אתה רואה שהתורה זה לא צחוק. כמה מצוות אדם עושה בשעה לימוד תורה? חפץ חיים עשה חשבון. כל אות שיוצאת לאדם מהפה, בין בהוא מדבר ובין בהוא שומע, נגיד הרב נותן שיעור, והוא יושב ושומע, שומע כעונה, אז כל אות שהוא שומע או שהוא מדבר, נחשב לו מצווה בפני עצמה, כאילו שהניח תפילין עכשיו. למשל, אני אמרתי עכשיו, הקדוש ברוך הוא אמר, כמה יש מילים בזה, כמה אותיות יש בזה, 4 אותיות זה הקדוש ברוך הוא אמר, 3 אותיות, 7 מצוות, כאילו הנחת 7 פעמים תפילין בשנייה הזאת, 7 פעמים. עכשיו בדקה אדם אומר בממוצע 200 מילים. מילה בעברית ממוצעת יש בה 5 אותיות, לפעמים 8, לפעמים 2, 5 בממוצע. אנחנו הולכים על חשבון בערך, אי אפשר לדייק ב-100%. אז עכשיו, אם יש לך 200 מילים בדקה, כפול 5 אותיות, כמה אותיות יש בדקה? 1,000. 1,000 אותיות כפול 60, 60,000. שומעים? עכשיו, אם אתה נותן דרשה, ויושבים 10 אנשים בקהל, עכשיו ה-60,000 האלה, כולל ה-10 ששומעים, נהיה 600,000. אם יש 100, נהיה 6 מיליון. אם אתה מכניס את זה באינטרנט, כמו ההרצאה הזאת למשל, היא מגיעה לאינטרנט, ישמעו אותה אלפים עד שבוע הבא, כפול כמה אותיות, המרצה הרוויח עשרות מיליוני מצוות,
בכמה שעות של מאמץ, משתלם, לא? סודר בהרצאה אחת. סודר בהרצאה אחת לכל החיים שלך. והזוהר אומר, תשמע טוב מה הזוהר אומר. אני לא באתי עכשיו, לא באתי לדבר עצמי, רק רוצה להראות לכם מה זה כוח התורה, שתבינו מה זה תורה, זה לא צחוק. לכן אדם שעכשיו סגר את הספר ורץ להציל מישהו, אז איך הוא שמח? וואו, הצלתי חיים. מה אתה שמח? תפקה. זה שאתה נאלצת לעשות את זה ולא מישהו אחר, יצא שכרך בהפסדך. הבנתם? אנחנו, למה אנחנו, עם כל הדרשה היפה הזאת, אפילו אני, אם אני אשב וילמד גמרא, ועכשיו אני אראה מישהו טובע בנהר, ואני אקפוץ ויצליח להציל אותו, אני ארגיש נפלא. למרות שנתתי לכם את הדרשה הזאת. למה? כי דרך האדם, זה שבדרך כלל הלב מתגבר על השכל, שזה לא דבר טוב. אדם שהשכל שלו שולט בלב, הוא הבן חורין. אדם שהלב שלו מכתיב לו מה לעשות, הוא אומלל. עבוד. עבוד, עבד. תן לכם ראיה. המילה מלך, יש בה שלוש אותיות. מם, למד, חף. מוח, לב, כבד. ראשי תיבות, מלך. אם הסדר אצלך, קודם כל מם, מוח, אחר כך לב, אחר כך כבד, אתה מלך. אם הסדר שלך הפוך, למח, או אפשר לשחק עם זה איך שאתה רוצה, אתה כבר כלום, כלום. מלך, כלום. שומעים? כלום, אין לך כלום. למה? כי הלב שלך, אני אתן לכם דוגמה מהחיים. נגיד שעכשיו בן אחותך בישראל השתחרר מהצבא, אין לו עבודה, הוא כבר שנה מובטל, ביואש מהחיים, אחותך מתקשרת אליך ואומרת, תעשה לי טובה, תקח את איציק שלי שיעבוד אצלך בחנות. הוא אומלל פה, הוא לא מוצא את עצמו, הוא כבר נדרדר לפשע, תציל לי את הילד. עכשיו אתה לא ממש צריך אותו, חסר לך פה גויים להסיק אותם בכמה דולרים לשעה, אבל מה, כל הסיבה שאתה קורא לו, שאתה מסכים להביא אותו, למרות שאתה יודע שיהיה לך מזה הרבה תרחה, למצוא לו מקום שינה, לדאוג לו, יש איזה צרה, אתה כמו אבא שלו, אתה לוקח עליו אחריות, אתה רוצה לעזור לאחותך, נכון? אז אתה עושה מצווה פה, כבר איך שאתה מסכים לקבל אותו, זה כבר מצווה. עכשיו נגיד שהוא בא, אחרי שבוע אתה בודק את המצלמה בחנות, אתה רואה שהבן אדם גונב לך $100 כל יום מהקופה. זה דוד שלו? עכשיו אתה דוד שלו. עכשיו אם אתה הולך לפי השכל, מה השכל מחייב? לעלות אותו שעה אחרי על המטוס, להעיף אותו, איך אומרים, לכל הרוחות, שכבר מישהו אחר ידאג לו. למה? כפוי טובה, אין שום חיוב לעזור לו. לכן אתה פטור מן הדין, אתה מעלה אותו, אתה צריך להציל את עצמך, חייך הקודמים. מה קורה במצב כזה? הלב מתחיל לטפטף. אחותך היא תיפגע, אמא שלך תיכעס, מה יגידו הדודים, זה האחיות, יהיה בלגן במשפחה, סקנדל, תבליג, תיקח אותו לשיחה, תוותר לו, תן לו צ'אנס, זה הלב. אחרי שהלב מטפטף יום יומיים, בסוף הבן אדם אומר, אוקיי, יאללה, אני אתן לך עוד צ'אנס, תישאר, עד שבסוף הוא בנקרב. כי גנב זה גנב, לא יעזור כלום. מובן, זה דוגמה למלחמה בין המוח ללב. אם אדם הולך לפי הראש, רוב הפעמים הוא עושה את הדבר הנכון. אם הולך לפי הלב, אוי לא, לאן זה יכול להביא אותו, כן? לב. אותו דבר התורה אומרת, מי שמרחם על אכזרים, סופו להתאכזר לרחמנים. שומעים? אנחנו רואים במו עינינו היום בדור שלנו שיש יהודים, קוראים להם בלשון העיתון, יפי נפש, שמת איזה מחבל, איזה רוצח, או שהרסו לאיזה רוצח את הבית, הם הולכים לעשות הפגנות, צמים שם, מסכנים את חייהם, חלק מהם נפצעים, נלחמים על החומה, שלא יהיה חומה, במקום להגן על בני עמם, על המסכנים שמקבלים טילים ושמתפוצצים עליהם, הם הולכים להגן על האויבים שהם יודעים בפורש שהאויבים האלה מצעירים כל יום שהם הולכים לחסל אותנו, אין להם שום מטרה אחרת, לא יעזור כלום. אז מה, איך זה קרה הדבר הזה? זה המציאות. ברגע שאתה מרחם על רוצח, שיבוא מישהו צדיק, אתה מתאכזר אליו. זהו. כי הקדוש ברוך הוא לא יכול לסבול, אין כזה דבר לחיות בקונפליקט, גם זה וגם זה, זה או זה או זה. בחרת בזה, זה כבר אין לך זכות. ככה זה עובד. נחזור לענייננו. אז המן משכנע את החשברוש, יש כאן עם שלבוש שונה, יש לו דת שונה, שפה שונה,
ומזלזלים בשלטון, בדידן המלכותה, וככה הכל מתחיל. ככה הכל מתחיל. עכשיו יש כאן נקודה מעניינת מאוד. מרדכי אומר לאסתר שהיא חייבת ללכת למלך ולדבר איתו אחרי שהיא כבר המלכה והכל. הוא אומר לה, מי יודע כי כעת הזאת הגעת למלכות. כל הסיבה שגלגלו משמיים שאת המלכה, מתוך כל כך הרבה נערות שבאו, דווקא בך הוא בחר, רק בשביל הרגע הזה שעכשיו תיכנסי, אפילו בלי הזמנה, תיכנסי ותהפכי את הקערה על פיה. ומה עוד הוא ממשיך להגיד למרדכי? הוא אומר לה עוד משפט אחד. אם תעשי טוב, אם לא תעשי רווח והצלה יבוא ליהודים ממקום אחר, ואת ומשפחתך תובדו. אם את לא תלכי, לקדוש ברוך הוא יש הרבה שליחים, הוא לא תלוי בך. לך, את הראשונה שקיבלת את הזכות. אם תצילי, יחשב לך שהצלת עם שלם. ולא רק הם, נכדים, נינים, כל הדורות, הכל בא לחשבון שלך בשמיים. לא תצילי. מה את חושבת, שבגלל שהלכת לישון או שהתביישת, אז הקדוש ברוך הוא ייתן להם למות? אם הוא רוצה להציל אותם, הוא יציל אותם anyway. אבל את שלמי את המחיר הזה שבחרת בדבר הלא נכון. ככה זה כל החיים. הקדוש ברוך הוא לפעמים שולח לך אדם הביתה, בא לך איזה רב הביתה, דופק לך בדלת, אתה מבקש להכניס אותו, הוא מבקש שתכניס אותו, אתה מכניס אותו כזה בחוסר חשק, מה עכשיו, אני צריך לתת לו צדקה וזה, ואז הוא מתחיל לפקוט לך, תשמע, יש לי ישיבה, אנחנו, מאוד קשה לנו, אנחנו עומדים לסגור הכל, אני בחובות, לא שילמתי משכורות לרבנים, תעזור, תשתתף במצווה, לימוד תורה, אנחנו מחזיקים תורה, אז הוא לא מעוניין, אז הוא מתחנן, אומר, תשמע, אם לא, וזה שהוא בא אליו הוא עשיר גדול, זה לא בעיה בשבילו, הוא יכול לרשום לו כמה אלפים, אבל הוא לא מזדהה איתו, לא מרגיש שהוא רוצה לעזור. אז הוא אומר לו, לא, נותן לו, אני יודע מה, $100 ושולח אותו, זה לא עוזר לו, זה לא משלם לו את הכרטיס אפילו. בקיצור, הוא עכשיו ילך, ימצא מישהו אחר, והמישהו אחר ייתן לו $10,000. הראשון שהייתה לו את ההזדמנות, אם היה עושה, כל ההצלה של הישיבה הזאת, זה נחשב שהיא כבר נסגרה והוא פתח אותה מחדש. כל מה שהיו לומדים שם אי פעם, בעוד 200 שנה אפילו, אחרי שהוא כבר בעולם הבא 100 שנה כבר, הוא ממשיך להרוויח. עכשיו שהוא מגיע לשמיים, מראים לו הרי את כל החיים שלו. פתאום מגיעים ליום הזה שדפק לו אותו רב בדלת. ומראים לו עכשיו, בוא תראה מה היה קורה אם היית נותן לו את הצ'ק. תראה, החבר שלך נתן, עוף. אתה לא נתת. בוא תראה עכשיו איך החיים שלך היו מתפתחים. ואז מראים לו עד לכאן את החיים. זה מה שהזוהר אומר. הזוהר אומר שאדם נפטר, כתוב בתורה, כי לא איראני האדם וחי. אף אחד לא יכול לראות את הקדוש ברוך הוא בעולם הזה בתוך גוף. הנשמה בתוך גוף היא מוגבלת. אין לה יכולות רוחניות גבוהות, כי היא מוגבלת. אבל כשהנשמה יוצאת מהגוף, כל אדם שעולה לשמיים רואה את הקדוש ברוך הוא בדרך. כל המתים שמתו מוות קליני וחזרו לחיים, כולם מספרים על האור הגדול שהם ראו. והזוהר אומר שמרוב השתוקקות לאור השכינה, נפשו יוצאת. ככה כתוב בזוהר. אור השכינה, רואים אור גדול. עכשיו הזוהר אומר, כי לא איראני האדם וחי, בחייהם אינם רואים. אבל במותם כולם רואים את הקדוש ברוך הוא, שנאמר, לפניו יכרעו כל יורדי אפר. כל מי שיורד לאפר לא עלינו, קורע ברך ומשתחווה לפני הקדוש ברוך הוא. זהו, אתה לא יכול לברוח מזה. גם אם אתה לא אוהב אותו, גם אתה לא אוהב את הדת שלו, גם אתה לא אוהב את השבת שלו, זה לא יעזור לך כלום. שם כבר אתה לא יכול לשחק משחקים. פה אפשר לתת נאומים, שם חביבי אתה נכנס כבר לסיסטם. כשאתה מגיע פה אם עוצרים אותך פה בבית משפט, איזה שוטר קושי, איזה שניים, שלושה, ומביאים אותך למעצר, שם הגיבור הכי גדול לא מצייץ. ואם זה בטורקיה או באיראן, בכלל, אנשים מרוב פחד מה הולכים לעבור שם, הורגים את עצמם, כדי לא להגיע לשם. מובן, אין חוכמות. שהאדם כבר איבד את החירות שלו נגמר. כל עוד הוא חופשי, הוא יכול לצייץ ולדבר כמה שהוא רוצה. אז הזוהר אומר, לפניו יכרעו כל יורדי עפר, כל אדם רואה את הקדוש ברוך הוא. אז הזוהר אומר, במותם רואים את מה שלא הייתה להם רשות לראות בחייהם. האדם לא יכול לראות בחיים שלו למה פספסת את המטוס.
למה נתפל אליך איזה עבריין? למה דווקא אליי נתפלת? נגיד, קנית איזה ביזנס בארץ, לא עובר שבוע, בא לך איזה מפיונר, אנחנו רוצים לך $5,000 בחודש, אם לא, אתה יודע מה יהיה. אתה לא יכול לעשות כלום, מה אתה יכול לעשות? לתלונן למשטרה, ירצחו אותך. ישרפו לך את הבית. אתה לא יכול לעשות כלום, אתה עבוד. אז אתה שואל את עצמך, למה דווקא אליי הוא נכנס? תראה, הוא ממול, הוא לא בא אליו. דווקא אליי. אתה לא מבין. אתה שואל את עצמך 1,000 פעמים. למה אני? האדם עכשיו יצא עם המכונית, לא עלינו, הייתה לו תאונה. אז הוא כל הזמן חושב, אם הייתי מתעכב עוד דקה, זה לא היה קורה. כל מיני חשבונות, זה הכל שטויות, זה הכל מושגח בהשגחה. הכל השגחה. לכן, כשהאדם מגיע לשם, מראים לו על כל בחירה ובחירה. אתם צריכים להבין, אנחנו לא יכולים לקלוט את זה, בגלל שאנחנו מאוד מוגבלים בכוח החשיבה, אנחנו לא מנצלים 3% מהמוח. 3%. תראה כמה אינפורמציה יש לך בראש, זה 3% רק. אבל יש אנשים שיכולים לנצל 5-6%. יש איזה אחד ברוסיה, מתמטיקאי, ויש אחד בגרמניה. כל שאלה במתמטיקה שאתה שואל אותו, בתוך פחות משתי שניות הוא עונה לך את התשובה. אתה שואל אותו, 10,672 כפול 7,221. תוך שתי שניות הוא נותן לך תשובה, מספרים של 20 ספרות. אפילו מחשב לא יכול לעשות את זה. אי, נהיה אי במחשב. ארור, המחשב לא יכול, צריך מחשב מגה קומפיוטר לענות כאלה, הוא עונה לך את זה בראש, במו עיניי ראיתי. שואלים אותו, כל שאלה שאתה שואל אותו, הוא עושה ככה עם העיניים, עונה לך על המקום. תראו מה עוד אחוז של ניצול של המוח, לאיזה ליגה אתה עולה כבר. זה לא יאומן כי סופר. בכל זאת, כשאדם נמצא בעולם הזה, הוא לא מבין כלום. כשהוא מגיע לשמיים, מהרגע שהוא נהיה בן בחירה, כל בחירה ובחירה שהייתה לו בחיים, מראים לו עכשיו, בגלל שבחרת ככה, בוא תראה מה היה קורה אם היית בוחר ככה. ומראים לו את כל השתלשלות החיים שלו. למה הדבר דומה? כמו GPS. ראיתם GPS איך עובד? מאוד מתוחכם, נכון? אתה מפספס פנייה אחת בהיי-ווי. מיד ה-GPS משתנה לגמרי. מלא דרכים שונות ככה לשם וההיי-ווי הזה, ואתה צריך שם להיכנס לעוד ההיי-ווי. הכל השתנה. אם אדם נוסע עכשיו לנסיעה של שנה נסיעה, מכאן הוא רוצה להגיע לסין באוטו, נאמר. זה המון הייווייז, נכון? זה כבישים בלי סוף, זה אלפים של כבישים ויציאות וכניסות, בלי סוף. עכשיו, אם הוא פספס פה את הכניסה להייווי פה בפילדלפיה, מה קורה לכל האלפי דרכים? כולם מושפעים. הכל השתנה, לא רק הפנייה הבאה השתנתה. הכל השתנה, כי זה תגובת שרשרת. ככה זה החיים של האדם. עכשיו אתה בגיל 20, מציעים לך את מרים, מציעים לך את רחל. אם תבחר במרים, תגמור גדול הדור. בעוד 70 שנה, תראה שכל העולם קורא את הספרים שלך, באים להרצאות שלך, אתה מדבר בלוויין. אין אדם שלא מכיר מי אתה. למה? אישה בונה את הברכה של הבית, את העתיד של כולם. בחרת בשנייה, גמרת בתור איזה עורך דין, בקושי שומר שבת, אם בכלל... לקחה אותך לטיולים, לס וגאס, חופשות, היא רוצה ככה, והיא רוצה יעלומים קצת, ופרחים כל יומיים, קח אותה לפה, קח אותה לשם, לא היה לך זמן ללמוד תורה. במקרה הכי טוב, נהיית עורך דין או משהו, כן? אז אתה רואה שהבחירה הזאת היום בגיל 20, גרמה למי תהיה בגיל 70. זה עכשיו, זה לא עכשיו אתה רואה בגיל 70, אתה אומר, מה עשיתי עכשיו ביומיים האחרונים שגרם לי ככה? לא, חביבי. עכשיו זה, עדיין אתה מושפע מבחירות שעשית כשהיית בן 14. איזה ישיבה הלכת? אבא שלך שאל אותך, תראה, יש את הישיבה הזאת ויש את הישיבה הזאת. ואמרת, את זאת אני אוהב בגלל שהמגורים שם יותר יפים, אבל פחות רמה בלימוד תורה. גמרנו, זה משפיע על כל החיים שלך. זה לא רק על החיים שלך, זה משפיע על החיים שלך ועל הילדים שלך ועל הנינים שלך. הרי הכל תגובת שרשרת. הבנת? כי אם אתה תגמור גדול הדור, אז לילדים שלך יש יותר אפשרויות, אבל אם תגמור סתם איזה ירקן בשוק, אז ברוב הישיבות לא ירצו את הילדים שלך בכלל. זאת אומרת, אתה רואה שזה כבר תגובת שרשרת. זה כל כך חשוב, הבחירה, זה לא פשוט. כתוב בתורה, ראה אנוכי נותן לפניכם את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. אני אתן לכם סיפור שתבינו על מה אני מדבר. בזמן השואה שהנאצים... הובסו ובאו הרוסים והאמריקאים ושחררו את המחנות, אז היה שם איזה חייל אחד יהודי בשם ויניגר, זה השם שלו, ויניגר, הוא מניו יורק, חייל אמריקאי, הוא דתי,
חייל דתי, והוא עכשיו, שהוא כבר בא למחנות, אז הם שמו שם אוכל, היהודים שנשארו שם, מהר התחילו לאכול כמו בני אדם סוף סוף. אז היה שם ילד בן 12, הילד הזה קראו לו דוד, ילד גרמני מסכן, שהרגו את המשפחה שלו, הוא נשאר שואל לבד, איפה הוא ילך? אין לו בית, אין לו כלום. אז הילד הזה, שראה את החיילים נכנסים, הוא התחיל לרוץ. אז החייל היהודי, ויניגר, הם לא היה אכפת להם, שילך, מה אכפת להם ממנו? אבל היהודי רצה לראות לאן הוא רץ, הוא פחד שהוא פוחד מהם, אז הוא התחיל לרוץ אחריו. אז הילד רץ, והויניגר הזה רץ אחריו. נכנס איתו ליער, יש שם יער, בין העצים, הילד רץ, הוא צועק לו, תעצור, אני יהודי, אל תפחד. בסוף הילד הגיע לאיזה עץ, התחיל לחפור ליד העץ, חופר, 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 מה הוא מוציא? חנוכיה, מכסף, משהו יפה, אנטיק. אז החייל אומר לו, אתה רואה, הנה גם אני יש לי ציצית, תירגע, אני גם כן יהודי וזה. אז הילד אומר לו, תראה מה זה, זה הדבר היחיד שנשאר לי מהמשפחה שלי. הרסו לנו את הבית, הרגו את ההורים שלי, מה אני עכשיו אעשה? אין לי איפה ללכת. אז החייל הזה אומר לו, אני מוכן לקחת אותך אליי, לאמריקה, לאמץ אותך. אפשר, הסכים. אז הילד אמר, מה, באמת, תיקח אותי וזה, מה יש שם? הוא אומר לו, אל תדאג, יהיה לך מקום לגור, נשלח אותך לישיבה, בית ספר, הכל יהיה בסדר. אז מה יש לו? יש לו משהו יותר טוב? אז מיד הוא הסכים. אז הוא הביא אותו לניו יורק. הוא גר במנהטן. אז מה הוא עושה? הוא הגיע, אין לו כלום, אין לו בגדים, אין לו כלום. הוא קנה לו מה שצריך, הוא שם את המנורה בחלון. בחלון, הוא היה גר בקומה נמוכה במנהטן. הוא שם את המנורה בחלון, ובחנוכה הוא מדליק שם הנרות, במנורה הזאת, מתרגש, זה הזיכרון היחיד שיש לו מהמשפחה. יום אחד הויניגר הזה יש לו חבר, החבר הזה בא לבקר, החבר הזה עובד במוזיאון של האומנות במנהטן, The Art Museum. איך שהוא ראה את החנוכיה, השתגע. הוא אומר, מאיפה יש לך את זה? הוא אומר לו, למה, מה מיוחד בזה? הוא אומר לו, מה, יש לך רק 9 כאלה בעולם, זה משהו, זה מנורה אנטיק, זה לפני 200 שנה. הוא אומר לו, זה לא שלי, זה הילד הזה שהבאתי אותו מגרמניה, זה שלו. מהר מהר הוא קורא לילד, והילד אומר, זה עובר במשפחה שלנו כבר 200 שנה, מדורי דורות, החנוכיה הזאת. אומר לו, הוא, אני נותן לך עכשיו צ'ק $50,000, זה לפני 60 שנה. $50,000 זה כמו $2,000,000, עשיתי את החשבון היום, בימינו. $2,000,000 לילד קטן, עכשיו הוא כבר בן 14. ילד בן 14 בלי משפחה, מציעים לו $2,000,000 בשביל חנוכיה, ביג דיל חנוכיה. אומר לו הילד, אני לא יכול למכור את זה. זה הכבוד של ההורים שלי, זה הדבר היחיד שנשאר לי מהם. אני רואה את זה, אני זוכר את המשפחה, אני לא יכול למכור את זה. זה סנטימנטלי. אומר לו, האיש, תחשוב מה יהיה לך. יהיה לך את כל העתיד שלך, אתה מסודר, לא צריך לדאוג, נותנים לך כזה סכום. קיצור, העלה לו את המחיר, שום דבר לא עזר. הוא לא מוכן למכור. תראו מה זה ילד שיש לו אמונה חזקה. טוב, אז עברו כמה חודשים מאז המקרה, הוא לא הסכים למכור. הגיע חנוכה, הוא שם את החנוכיה בחלון, מדליק נרות. נר שלישי של חנוכה, דופקים בדלת. הויניגר הזה פותח את הדלת, הוא אומר, רואה איזו אישה אשכנזייה ככה, דתייה, היא אומרת לו, שלום, אני מצטערת להפריע לך, אבל אני ראיתי את המנורה הזאת שיש לך בחלון, מאוד מעניין אותי לראות את זה מקרוב, אתה אכפת לך לתת לי לראות את זה רגע? בבקשה, כנסי. נכנסת, הוא רואה עכשיו היא באה לחנוכיה, היא מחזיקה את זה ככה, היא מתחילה לבכות, היא רועדת כולה. אז הוא אומר לה, מה קרה? הכל בסדר? היא אומרת, זה היה לי כזו חנוכיה בארץ, בגרמניה, לפני השנה צימבאו, לקחו הכל, ואני עכשיו לא מאמינה, זה משהו נדיר, זה אנטיק, זה עבודת יד, הכל. אני לא מאמינה שיש לך, וזה מסתכלת, וזה, פתאום הילד יוצא מהחדר, איך שהוא רואה אותה, הוא צועק, אמא! מסתובבת, היא רואה אותו, היא הייתה בטוחה שהוא מת, הוא היה בטוח שהיא מתה. את האבא הרגו מול עיניו, אבל את האמא לקחו, לא ראה אותה. חיבוקים, נשיקות, זה הסיפור. המעשה שהיה עם שמות הכל. עכשיו, מה אנחנו מבינים מהסיפור הזה? זה לא סתם, אני אומר סיפור כדי שנלמד ממנו מוסר השכל. אם הילד היה מתפתה למכור את המנורה, היה מקבל $2,000,000, נגיד אז, 50,000, לא משנה, העיקרון הוא ברור.
הוא לעולם לא היה רואה את אמא שלו. זו גזרה שהייתה כבר בשמיים חתומה וסגורה. הקדוש ברוך הוא החליט שהילד הזה גמרנו, איבד את המשפחה שלו מסיבות שהקדוש ברוך הוא יודע למה, והכל אבוד וסגור. עכשיו הקדוש ברוך הוא ראה מעשה גדול שהוא עשה, קרא את רוע גזר דינו, הכל התהפך. זה מה שאני אומר, כמו ב-GPS. פתאום נכנסת באיזה היווי אחר, הופ, חסך לך 10 שעות נסיעה עכשיו. כל החיים שלך משתנים. זה דברים פשוטים. האדם שהוא בכלל לא מבין למה הוא חי, מחילה שאני אומר לכם, אני לא חלילה לא מתכוון לפגוע באף אחד, אני אוהב להגיד את העובדות כמו שהן, משתדל. יש היום חילוני בעולם אחד שיודע מה תכלית החיים? תמצאו לי אותו, אני עוד מחפש אותו כבר 14 שנה. חילוני אחד שתביא אותו לבחינה עכשיו, שיוכל לכתוב לך בעמוד שלם מה תכלית החיים, של מה נברנו, אף אחד לא יודע. אני שואל את עצמי, ריבונו של עולם, איך יכול להיות שבן אדם יחיה כאן 70 שנה וזה לא יציק לו? הרי מה החשבון? בלי דת, עזבו עכשיו דת. תשכח שיש תורה, תגיד חילוני מהקיבוץ, ובחיים שלו לא שמע את המילה תורה, בסדר? גדל, לא יודע, בסין, לא יודע איפה, בזימבבואה. עכשיו, ראש בריא, לכל אדם יש שכל לחשוב, לא? חשבון, חשבון פשוט. שאלה ראשונה שאדם צריך לשאול את עצמו, הוא רואה את העולם המדהים הזה, עצים, פירות, איך הכל מתפתח מכלום, מגרעין באדמה, יוצא, חמצן, טכנולוגיה, דברים מדהימים, כוכבים, גלקסיות, כדור הארץ, דבר, רק איך כל המהלך של כדור הארץ עם כל האסטרואידים שנופלים ולא פוגעים בכדור הארץ, זה רק דבר שאדם צריך לעמוד ככה עמום, עמום לשנה, לא יכול לזוז, מהגודל הנס שיש כל רגע רגע על כדור הארץ, והאטמוספירה שכבר האסטרואידים באים לפוצץ את כדור הארץ, יש מעטה כזה של אוויר דחוס שמפוצץ את זה, תוכן את זה, כשאנשים פה לא ימותו. דברים מדהימים. עכשיו, אדם שרואה את כל זה, אז הוא מיד מבין, יש בורא לעולם, זה לא מקרי, זה לא יכול להיות כזו מערכת מסועפת שנהייתה לבד. מישהו עשה את זה, הוא לא יודע עכשיו דעת, לא שמע תורה, לא שמע בחיים, אנוכי השם אלוקיך. אז הוא רואה את העולם. מה החשבון השני שמיד מתבקש? אחרי שהוא כבר הגיע להכרה בתוך 5 דקות בשכל, יש לעולם הזה בורא. מה הוא רואה? אני הבן אדם, אני היצירה הכי מתוחכמת בעולם. אין מי שיותר מתוחכם ממני. לא הקופים, לא הדגים, לא העופות. עם כל הכבוד להם, אנחנו הרבה יותר אינטליגנטים. יש לנו יכולת. אנחנו מבינים להבדיל בין טוב לרע. הם כמו רובוטים, חיים כל הזמן לפי אינסטינקטים. הכל בשיטה. אתה נותן לו אש, הוא בורח. אתה מביא לו בשר, הוא מתקיף. אי אפשר להגיד לנמר, סליחה אדוני הנמר, לפני שאתה טורף את הזברה, תחכה עוד 3 דקות, עוד לא גמרנו לצלם. אחרי זה תטרוף אותו. הוא רעב, הוא טורף, אין מי לדבר. זה אינסטינקטים. אבל אנחנו יכולים לשנות דעתנו, ללמוד, להתחרט, לבחור. יש לנו, אנחנו מתוחכמים מאוד, זה שילוב של רוחני וגשמי. אז אני רואה שאני הכי מתוחכם בבריאה. תזכרו, כל זה בלי דעת. אני לא מדבר אחד שכבר לימדו אותו בבית ספר, יש בורא לעולם, והעולם הזה זה מקום של ניסיון. לא מדבר על זה. אני מדבר על סברה פשוטה. עכשיו הוא רואה שאני הכי מתוחכם. אם אני הכי מתוחכם, אז הבורא שם אותי פה. אז חייבת להיות סיבה. אין יצירה ללא תכלית. אין. ראיתם פעם משהו שנוצר בלי סיבה? תראו לי אחד. תראו לי. כיסא, שולחן, דלת, תמונה, ציר. חשמל, חוטי חשמל, מנורה, מה שתגיד לי, אני נותן לך מיד את התכלית שלו. מה פירוש? זה שיצר אותו, את הכיסא, חשב, אני צריך לעשות משהו שיוכלו לשבת גובה מסוים שיתאים לכולם, היה לו רשימה של תוכניות. אחר כך שהתוכנית הייתה ברורה, הוא עשה כיסא. מה קדם למה? הכיסא או התכנון? קודם כל היה תכנון. עכשיו יש כיסא. לכן יודעים שהכיסא לא נברא סתם, לכן יש לו 4 רגליים, היה לו רק 2 רגליים, 3, זה לא שווה לו להתחיל בכלל. יש פה שלמות. עכשיו אני רואה שאני הכי מתוחכם ונבראתי עבור סיבה. איך אני יכול לחיות כאן 70 שנה בלי לחקור למה אני חי? לא יאומן. מיליארדים. ואני מאוד מאוד לפעמים מתפעל. 70 שנה, 25 שנה אתה יושב, 24 שנה. תוריד את זה, בסדר, 60 שנה, בסדר? אני לפעמים מתפעל מגויים. אני מקבל אימיילים מגויים,
מכל מיני מדינות, שהם נכנסים לוובסייט שלי, רוב הוובסייט שלי זה הרצאות באנגלית, ומכל העולם, מזימבבואה, מסין, ממצרים, איפה שאתה רק רוצה. לפעמים יש גויים מבריקים. אתה רואה את האימיילים שלהם, אתה מתחיל לראות. אתה לא מאמין שיש כאלה גויים בעולם, גויים. הם לא למדו בישיבה, לא יודעים רמב״ם, רמח"ל, הם שואלים שאלות שאתה עמום. אני אומר לכם, זה לא יאומן. ויש חלק מהם מבקשים, הם רוצים עזרה ולהתגייר. אומרים, אני מוכן לעזוב הכל, את המשפחה, את הכל, לבוא, רק לתת לך מה שאתה רק רוצה, תלמד אותי יהדות, ושאני אזכה להתגייר בחיים האלה לפני שאני אמות. שומעים? לא, בכל מיני מדינות. טורקיה, הנה יש לי, אני יכול להראות לכם, הכל כאן אצלי. מי שלא מאמין, אחרי ההרצאה, אני אדפדף לו מה שאתה רוצה. הנה יש לי עכשיו אימייל מלפני כמה ימים, מטורקי מוסלמי. אני לא יהודי, שמעתי שאתה עומד לבקר באיסטנבול, אתה מרשה לי לבוא להרצאה שלך, אני כבר ראיתי את כל ההרצאות שלך באינטרנט, אני רוצה להכיר אותך פנים בפנים. מוסלמי, זה לא הראשון, היה עוד מוסלמי שהוא לא אמר שהוא מוסלמי, ואני הפניתי אותו לטורקי, זה שמארגן את כל ההרצאה, ובסוף מה, הוא שלח לי אימייל, שמע, הוא מוסלמי, אנחנו פוחדים, אולי זה סדאפ, אתה לא יכול לדעת. זו מדינה מסוכנת, זה אי אפשר לסמוך על זה, כן? כל עוד, אתה רואה שאפילו גויים, הם חושבים מה אנחנו עושים פה, והם מגיעים בסוף למסקנה שהיהודים זה עם הנבחר, הם רואים את התורה, הם רואים איך העולם הזה עובד, והם מוכנים לתת הכל כדי לקיים את חוקי התורה. ואנחנו, שיש לנו את התורה בבית על המדף, כבר טון של אבק יש על זה. לא פותחים ולא קוראים את הספר של הקדוש ברוך הוא אפילו פעם אחת בחיים בעיון. זה לא דבר שמתקבל על השכל. לא מבינים. אחזור לענייננו. בקיצור, הסוד הזה של פורים וחנוכה, ששני גזרות שמד היו עלינו, אחת רוחנית, אחת פיזית, והקדוש ברוך הוא הצילנו מידם. בכל דור ודור עומדים עלינו לחלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. היום בדור הזה, התמונה מתחילה לאט לאט להתברר. יש לנו עוד פעם המן, עוד פעם מפרס. וזה מאוד מעניין, בגלל שהמדרש אומר שלפני שהמשיח יבוא, תהיה מלחמה גדולה מאוד בעולם. ואיך כל הגאולה הזאת שיבוא המשיח מהר הזיתים ויש שופר בעולם וכל העולם יהיה עמום, מה זה הסירנה הזאת? פתאום ישמעו פה, יום אחד תלך ברחוב, פתאום תשמע, אף אחד לא יבין מה זה. טלוויזיות, רדיו, בלגן, יהיה בלגן בעולם, אנשים לא יבינו מה קורה. זה השופר הזה, השופר רוחני של אליהו הנביא, שהוא מכריז על ביאת המשיח, ופתאום אתה שומע ב-CNN, something is happening in Jerusalem, אנשים יהיו עמומים, לא ידעו, אחד יהיה בשירותים, אחד יהיה ברחוב, אחד יהיה באמצע ביזנס מידינג, אחד יהיה נוחר, כל אחד איפה שיהיה, העולם כמנהגו נוהג, וואה, פתאום בלגן בעולם. ואז מה יהיה? המשיח זה לא איזה גנרל כמו שהיה יהודה המכבי שאסף את האנשים ולקחו חרבות והתחילו להילחם והקדוש ברוך הוא עזר להם. משיח הוא לא צריך להילחם בידיים או עם רובים או עם מטוסי F-16, לא. כתוב שבהבל פיו הוא רק אומר כמה פסוקים, כל האויבים שבאים להילחם בו נופלים שרופים על הרצפה. בהבל פיו, ולא רק זה, הוא בריח שלו מריח מיד מיהודי מלא. דברים רוחניים. פה זה רוחני, ריח זה רוחני, ראייה זה רוחני, שמיעה זה רוחני. זה כל החלקים שהקדוש ברוך הוא נתן לאדם. כתוב שלושה שותפים באדם. אביו ואימו והקדוש ברוך הוא. אביו נותן את הלובן שממנו נוצרים, יש רשימה שלמה עכשיו הגמרא מביאה, מה מה-DNA שלך בא מהאבא. אחר כך האימא מזרעת את האודם שממנו האישונים שבעיניים והסערות, רשימה שלמה מה בא מהאימא. והקדוש ברוך הוא נותן את הנשמה, את הנפש, את הרוח, את היכולת לראות, את היכולת לשמוע, את כוח הדיבור, רשימה של כל הדברים הרוחניים. כיוון שהגיע זמנו של האדם להסתלק מן העולם, בא הקדוש ברוך הוא ונוטל את חלקו, את מה שהוא נתן לאדם, הוא משאיר את חלקם של אביו ואמו מוטלים. זהו, הנופל על הרצפה, אתה כבר לא יכול ללכת, לא יכול לשמוע, לא יכול לדבר, לא יכול לנשום, אין כלום. כי הרוחניות יצאה ממך. וגם תדעו לכם שכל הרגשות, כל הבכי והצחוק והשמחה והדיכאון, ואני יודע, כל מה שעובר על האדם, קנאה וכעס, כל זה נמצא בתוך הנשמה.
גם הכאב הפיזי שיש בגוף האדם, הוא נמצא בתוך הנשמה, הוא לא בגוף. מה הראיה? אתן לכם דוגמה. אדם שמת מוות קליני, לפי חוקי המדע, עד 6 דקות הוא עוד יכול להתעורר נורמלי. אחרי 6 דקות שאין חמצן למוח, אין נשימה, אין דופק, אז מה קורה? לאט לאט תאי המוח נפגעים, וכשהאדם כבר פותח את העיניים הוא כבר גמור, הוא לא זוכר מי הוא, מה הוא, משפחה, כלום, נמחק לו הכל. עכשיו אדם כזה, מה כבר עדיף היה שלא קם, מסכן עכשיו, קם, הוא מוטל ככה, זהו, נגמר. אבל היום בדור שלנו יש דבר מאוד מעניין, זה נס שאי אפשר להסביר אותו, הפרפסיכולוגים העומדים עמומים, שמתו מעל 30 מיליון איש בעולם, חזרו לחיים ורובם נורמלי, יותר משש דקות. ולא מבינים, כי לפי חוקי המדע הוא אמור לגמור, זהו. הייתו, הוא מתעורר אחרי 40 דקות והולך והכל כרגיל, כאילו לא היה. עכשיו, דבר מאוד מעניין, בזמן שהם היו מתים, למשל, אדם כבר ניסו הכל, אחיות אותו, מכות חשמל, עבר 20 דקות, כיסו אותו בסדין. אם עכשיו תצמיד לו מנורה או סיגריה לרגל, תשרוף אותו בבטן, הוא יצעק, הוא מת עכשיו, הוא לא מרגיש כלום. תעשה לו חורים כל הגוף. תקח סכין יפני, תתחיל לעשות לו ניתוח שאחרי המוות. פתאום הוא מתעורר. כל עוד הוא לא יתעורר, הוא לא מרגיש כלום. כשהוא יתעורר, הוא מתחיל לצרוק, איי, שורף לי, מה זה? הוא מסתכל, רואה חורים, מי שרף אותי? אבל לפני רגע שהנשמה נכנסה בגוף, שהנשמה עכשיו היא בחוץ לגוף, היא מרחפת בחדר, אתה יכול לעשות לו מה שאתה רוצה לגוף. תחתוך אותו לחתיכות, הוא לא מצייץ. איך שהנשמה נכנסת בגוף, מתחילים הכאבים. על מה שעשית לו כשהנשמה הייתה מחוץ לגוף, הוא לא הרגיש כלום. כשהנשמה מתחברת בתוך הגוף, כל המערכת עצבים, זה הנשמה מפעילה את זה. אם אין נשמה, שום דבר לא זז. זה גם הרמה. זה גם? נכון, מה זה הרדמה? כשאדם מכניסים אותו למצב של תרדמה, מה עושים לו? לא, מבטלים לו את מערכת העצבים. אבל אני אומר, ברגע, עכשיו, המדע התקדם בצורה כזאת שנותנים חומר שמבטל את מערכת העצבים. אבל אני לא מדבר על חומר הרדמה או משהו כזה. אני אומר, רק, לא עשית לו כלום, רק הנשמה יצאה מהגוף, איכשהו ככה, הוא לא מרגיש שום דבר. אבל אדם שהולך לישון, רגיל, שינה רגילה, ותשרוף אותו בסיגריה, צועק, צועק. דרך אגב, גם ההרדמה, יש רמות של הרדמה. אם אתה שם יותר מדי הרדמה, בן אדם מת. עכשיו הייתי בסמינר לפני חודשיים בלוס אנג'לס, אני הייתי במחלקה של האנגלית, היה גם עברית, גם אנגלית. אתם יודעים, מכיוון שזה באנגלית, אז רוב האנשים הם אמריקאים, בוגרי אוניברסיטאות, אינטליגנטים, רופא, הרופא של מנחם בגין היה שם. הרופא של בגין, שבגין, לפני שהוא נפטר, הוא טיפל בו בשנים שהוא נראה. אז הוא היה מספר לי את כל הסודות של מה היה הולך בינו לבין בגין. עכשיו אחת מהם הייתה, כל אחד היה משהו, זאת פרופסורית, זאת פילוסופית, זה, בסוף אחת מהם הייתה אנסטיזיולוגיסט. אז אני תמיד עניין אותי למה הם לוקחים אלפי דולרים על הזריקה הזאת, שמרדימים אותך. אז היא סיפרה לי איזה סכנה זאת. היא אומרת, אם אנשים היו יודעים כמה סכנות יש בהרדמה, אף אחד לא היה מסכים להיות מורדם. זה דברים, היא הסבירה לי את כל הסכנות, אני כבר לא זוכר רבע ממה שהיא הסבירה לי. אבל אני זוכר שבאותו זמן הייתי עמום מההסברים שלה. והיא הסבירה לי, ואז עכשיו ששמעתי את זה, אמרתי, וואו, אם ככה הם לא מקבלים מספיק. מגיע להם הרבה יותר. איזה אחריות זאת היא? ויש כל מיני תופעות לוואי, לא את כל אחד אפשר להרדים. אתה יכול לעשות טעות, אתה לא בדקת טוב את הרקורד של הבן אדם, אתה נותן לו את הזה, הוא גמרנו. זה לא פשוט. בקיצור, נחזור לעניין. בימינו המדרש כותב שלפני שהמשיח יבוא, מלך פרס יתגרה במלך ערביה. ככה הכל יתחיל. יהיה קונפליקט בין הפרסים לערבים. יהיה משהו, או שאיראן תתקיף אולי את ערב הסעודית. אתה לא יכול לדעת, הערבים שקשקים מאיראן. שתדעו לכם, יש איזה ישראלי אחד שהוא חזק בתוך המוסד, שהתחיל לדבר איתי, והוא סיפר לי כמה סודות. הוא אמר לי שיש אוניות של ישראל שהולכות בכל מיני מדינות, הן עוברות דרך תעלת סואץ, דרך מקומות של ערבים, חופשי, בפיקוח. הערבים מלווים אותם, שלא יתקיפו אותם,
כדי שירגלו מסביב לאיראן ויוציאו כל מיני סודות של מודיעין. למה הערבים עוזרים לישראל? ממתי הערבים נותנים לאונייה ישראלית, לצוללת, לעבור דרכם, בלי לצייץ, בלי כלום? כי אתה יודע שיש לך שני אויבים, איזה אויב יותר מסוכן, אם הם רבים ביניהם, אז אתה רוצה שהפחות מסוכן יערוק את היותר מסוכן. כן? אז אין ברירה פה, הם שתפים פעולה, הם רועדים מהם, מה אתה חושב? למה? כי האיראנים הם לא ערבים. הם לא ישמעאלים כמו הערבים. כל הערבים הם צאצאי ישמעאל. האיראנים זה אומה שהייתה האומה הכי אינטליגנטים אחרי היהודים לאורך כל ההיסטוריה. יש להם את הרקורד הכי טוב. הם חכמים מאוד. הם תמיד היו יצירתיים באומנות, במוזיקה, תראה, בשטיחים, בתמונות. זה אב של ספר, זה לא איזה אב טיפש כמו הערבים, שרוב ההיסטוריה הערבים היה להם שכל של נעל. היום בדור הזה לערבים יש... כבר הערבים כבר מתחילים להיות יותר מדי מתוחכמים, כבר לפעמים אני רואה שהם יותר מתוחכמים מאיתנו אפילו. אבל עד לפני 30-40 שנה, מה ישראלי? שמע ערבי, אמר טיפש. כבר אי אפשר להגיד את זה היום. השתכללו מאוד. תראה את הפלסטינאים, איך הם מדברים אנגלית. הם הולכים ל-CNN נגד איזה נציג ישראלי, הם תמיד מנצחים את הוויכוחים. הם יותר שקרנים, הם יותר ערמומיים, הם יותר יצירתיים, הם כל הזמן עושים תעמולה נגד. נכון שהקדוש ברוך הוא ישלם להם על כל השקרים האלה בריבית דריבית. אבל הם לא טיפשים כמו שהיו פעם. בכלל לא. אתה מבין? אז אני מראה לך שהעולם השתנה, אבל הפרסים תמיד היו חכמים. זה אומה, הגמרא מביאה מהם כל מיני דוגמאות. והם מסוכנים מאוד. תראה, גם כל מה שאתה שומע שעומדים להתקיף אותם וזה, איך יכולים להתקיף אותם? הם פיזרו את האטום שלהם ב7-8 מקומות שונים. וזה 100 מטר בתוך האדמה. איך? כמה פצצות תזרוק שזה יחדור 100 מטר מתחת לאדמה? תזרוק 50 פצצות חודרי בטון, לא תגיע לשם. זה לא פשוט. הדרך היחידה לחסל אותם זה לכבוש אותם. לכבוש את האזורים האלה, אתה צריך אלפי חיילים, זה מצווה מסובך. אלא אם כן יש פצצות שאנחנו עוד לא מכירים ולא יודעים, אבל פצצות רגילות שחודרות בטון 20 מטר הן נכנסות. בסטר בנקר. אנחנו לא יודעים. יש בנקר, יש פצצות. שיכולות לחדור 100 מטר? בסטר בנקר. אבל זה 100 מטר של בטון. יש. בסטר בנקר. שם טון. יש. לא, לא פשוט, לא פשוט בכלל. חוץ מזה, אנחנו רואים שהמדרש אומר שמלך פרס מתגרה במלך ערביה, בתוך כדי כך מתחיל כל הבלגן, ואנחנו רואים שבאמת הכל מתחיל מהם היום. כל הבלגן בעולם מתחיל עכשיו מהם. איך זה ייגמר אנחנו לא יודעים, אבל הגמרא אמרה דבר מאוד יפה. הגמרא אומרת שלפני שהמשיח יבוא, שמעו טוב, תראו איזה נבואה, הקדוש ברוך הוא מעמיד לעם ישראל מלך קשה, שגזרותיו קשות משל אמן, מלך גוי שמצר לעם ישראל, ומתוך הצער שהוא יעשה לנו, השם ירחם, כולם יחזרו בתשובה מחוסר ברירה. וזה מה שאנחנו אומרים ביום ההוא, יהיה השם אחד ושמו אחד בתפילה, אחרי כל הבלגן הזה שיהיה בעולם, אלה שישארו, אף אחד לא יהיה לו יותר ספק. בין ביהודים, בין בהגויים. כולם יצעקו השם אחד ושמו אחד. לא קוראים לו ג'י-סי, ולא מוחמד, ולא בודה, ולא כל השמות שהם ממציאים. כל הגויים שישארו חסידי אומות העולם, יודו פה אחד שהיהודים צדקו והכל אמת. אחד שאל את הרב אמנון יצחק, תגיד שהמשיח יבוא, הוא יפוצץ את המסגדים ואת הכנסיות? אז הוא אמר לו, לא. אז הוא אומר לו, אז מה זה שווה? משיח ישיר לנו את הכנסיות פה מול העיניים. אומר לו, לא, המשיח לא יצטרך לפוצץ את זה. הם יפוצצו את זה בעצמם, הגויים. אז הוא אומר לו, איך זה? אומר לו, מהפדיחה. שומעים? כמה שזה נכון. הם ירוצו מהר לשרוף את זה, למה? פתאום התברר, היינו עובדי אלילים. כן? אצל המוסלמים הם לא עובדי אלילים, זה חצי נחמה מבחינתם. כי אם המוסלמי הוא באמת לא רוצח, אם אין לו את הדחף הזה לרצוח, אז הוא גוי צדיק. אם הוא לא שונא יהודים, סתם מוסלמי שלא אכפת לו מיהודים ואין לו שום עניין עם יהודים, אין לו דחף לרצוח, הוא מאמין, הוא דתי, הוא מדבר עם האללה, הוא מתפלל אליו, הוא לא גונב, הוא לא רוצח, הוא לא אוכל עבר מן החי, הוא מציית לחוקים של המדינה שלו, הוא שומר את השבע מצוות בני נוח,
נגמר הסיפור, הוא לא עובד עבודה זרה, הוא מכבד את אלוקים. מצוין, אז מה יש לו? גם יהרוג לקידוש השם. סליחה? מה? גם יהרוג לבן הרב שלו. לא, אבל אני מסביר. תראה, רוב המוסלמים הם נכשלים ברצח. גם אלה שלא רוצחים פיזית, עצם זה שהם תומכים כלכלית, או במילים, או בהפגנות, או בכל דרך שהיא במרצחים, אז הם נפחים לשותפים ברצח. אבל מדי פעם אתה יכול למצוא ערבים. יש איזה ערבי אחד קוראים לו וליד שובב, שמעת עליו? וליד שובב, הוא דיבר בסרט הזה אובסשן נגד האסלאם. הוא מוסלמי לשעבר, הוא עזב את האסלאם, הוא דיבר בעד היהודים. חצי מהסרט הוא מדבר בעד היהודים. הוא חי במחתרת, אתה יודע, חפשים אותו להרוג אותו. יש עוד איזה אישה אחת, יש איזה אישה אחת, לא זוכר כרגע את שמה, היא מדברת באל ג'זירה קבוע נגד האסלאם, נגד הכל. ואז אתה רואה שאם היא שומרת שבע מצוות בני נוח, היא נחשבת חסידת אומות עולם. בקיצור, בקיצור, אתם שומעים? התורה אומרת, איוולת אדם, תשמעו טוב, תסלף דרכו ועל השם יזעף ליבו. שמעתם פעם את הפסוק הזה? מה זה איוולת? אוויל. מה זה אוויל? טיפשות, נכון? איוולת אדם תסלף דרכו, מורידה אותו מהאמת. ואת מי הוא מאשים? שהוא מקבל עונשים והחיים שלו לא מסתדרים, התגרש כבר 3 פעמים, ילדים ירדו לתרבות רעה, בעיות, צרות, מחלות. את מי הוא מאשים? מאשים את בורא עולם. איוולת אדם תסלף דרכו ועל השם יזעף ליבו. לא, לא את, אני מחפש את הנייר שלי. אני דורך עליו? תודה. לכן אני לא מוצא אותו. בכל אופן, לפני שנסיים ואני אתן לכם קצת זמן לשאלות, הגמרא כבר הכינה אותנו לדור הזה. יקום המן חדש, עומד עלינו לחלותנו, רק על זה הם מדברים. הם אומרים כבר חופשי בתקשורת, אטום כל היום וכל הלילה. ברור שברגע שתהיה להם פצצה, לדעתי הם לא יחכו יומיים אפילו. מרוב הדחף, השנאה שלהם אלינו, מה שלא יהיה. עכשיו, שאלתי את עצמי פעם, תראה, האם הם גם יהרגו את הפלסטינאים יחד איתנו? הרי הם כל הזמן צועקים, אכפת להם מהפלסטינאים בכלל. זה סתם כלי כדי לנגח אותנו. איך שיהיה להם את הפצצה עלינו ועל הפלסטינאים? אלה הפלסטינאים שמפגינים באדם, לא יודעים מה מחכה להם הם. אם חס וחלילה הם יגיעו ליום הזה שהם יזרקו פצצה, הם יקריבו אותם ככה, ברגע. לא יעניין אותם בכלל. אחרי אנחנו לא יודעים מה יהיה. זה דבר, אני אומר לכם, זה אנחנו עכשיו, איך אומרים, על חודו של מחט. זה חשבונות שלנו, זה לא פשוט. הקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות מה שהוא רוצה מסיבה פשוטה. בתורה הוא כתב שהוא אל האמת והצדק. ביציאת מצרים, בני ישראל הגיעו אל הים, הים לא נפתח. התחילו לצעוק, תלוננים למשה, מה עשית לנו? עשית לנו מלכודת. מקדימה הים, המצרים מתקרבים, עוד מעט הסוף שלנו, עוד כמה דקות, רואים אותם מרחוק, מתקרבים, סוסים. מה הולך להיות פה עכשיו? אז הם צועקים. עכשיו, למה הקדוש ברוך הוא לא פותח את הים? בגלל שהשטן עומד בבית דין של מעלה, השר שלי, של המצרים, והוא, זה ממש כמו בית משפט פה. זה, אני אומר לכם, זה מה שאתה רואה היום פה בבית משפט, תתכונן, זה מה שאתה הולך לראות בשמיים. יש את הסנגור, יש את הקטגור, והוא מעלה טענות, והוא צריך להשיב לו, ואם מישהו מנצח בדין, הוא מנצח, נגמר. אז השר של מצרים אומר לקדוש ברוך הוא, לפני שאתה פותח את הים, אסור לך לפתוח להם את הים. באיזה טענה אתה פותח להם את הים? הללו עובדי עבודה זרה, והללו עובדי עבודה זרה. מה ההבדל בין העם שלך אל העברים לבין המצרים? המצרים עובדי אלילים, כבשים, משתחווים לנילוס. ואלה מה? אלה מה? אחרי שראו את כל המכות שעשית להם במצרים, הם עומדים מול הים וצועקים? איזה, הם יותר גרועים מעובדי אלילים. אני תמיד אומר, זה אני אומר, זה לא כתוב בספרים. עד עכשיו כל מה שאמרתי לכם כתוב בספרים, אבל זה עכשיו על דעתי אני אומר. אני תמיד אומר שיהודי שמנותק מהקדוש ברוך הוא יותר גרוע מהודי או סיני שמשתחווה לבודה.
ותכף אני אסביר את עצמי למה. שהגויים משתחווים לכוכבים, לשמש, לירח, עובדי כוכבים ומזלות. הרי מה זה עקום? כל פעם שכתוב בהלכה עקום, עובדי כוכבים ומזלות. אז מה זה העקום הזה? העקום הזה שמדובר עליהם בתקופת חז"ל, בזמן הגמרא, זה היו גויים, לא היה עוד... האסלאם עוד לא היה. היה, הבודה היה אמנם לפני 2400 שנה, זה התחיל לפני 2400 שנה, אבל לא היה את כל מה שאתם רואים היום. אז מה היה? היה קבוצות של גויים שמשתחווים לשמש כל יום, שהשמש זורחת, או שהיא שוקעת, או לירח. הם היו משתחווים להם. עכשיו, מה הכוח המניע שגוי עומד מול השמש ומשתחווה ומתפלל לשמש? מה? הוא חושב שהשמש זה הקדוש ברוך הוא. אין, עוד לא, הם לא ראו תורה, לא יודעים עכשיו מה זה. הם עכשיו רואים שמש, הוא מחפש את בורא העולם כל הזמן, הגוי הזה. מחפש אותו, רוצה לעבוד אותו. הוא רואה כדור אש ענק בשמיים. מה הוא חושב? זה הקדוש ברוך הוא, זה בורא עולם. אז אני אתחיל להשתחוות אליו ולהתפלל אליו. מה הקדוש ברוך הוא אומר? הוא מתועב בעיניי. צריך להשמיד אותם מהיסוד. את כל הבמות שלהם, הכל, את העובדי כוכבים האלה. עכשיו, אלה היהודים שלא עושים כלום. לא שבת, לא תפילין, לא תפילה לבורא, אוכלים מה שרוצים, כלום לא מעניין אותם. לא, שום דבר לא עושים. שום אמונה אין להם בכלום, רק אני... זה הגוי הזה, מה גרם לו להשתחוות לשמש, שהקדוש ברוך הוא כועס עליו? החיפוש אחר בורא עולם. ובגלל שהוא טעה בהבנה שלו, הקדוש ברוך הוא מתעב אותו. אחד שלא מחפש בכלל, על אחת כמה וכמה. מה השאלה בכלל? וראיתי פעם כתוב בספר, שאם אתה הולך לעשות שותפות, ויש לך בחירה עם גוי דתי, בדת של שקר, דת של אלילים, דת של נצרות, דת של אסלאם, כל דת שהיא, גוי שהוא ירא מהדת שלו, מהעבודה שלו, או ישראלי או יהודי שאין לו יראת שמיים, בוודאי ובוודאי עדיף לעשות שותפות עם הגוי. למה? מי יגנוב ממך יותר מהר? הגוי יכול להיות שאפילו שונא יהודים, אבל הוא יודע לפי הדת שלו שאסור לגנוב. זה חלק עיקרי בכל דת היום, שאסור לגנוב. אין דת שמתירה לגנוב, אין כזה דבר. זה דבר שכל אדם בר דעת מבין. במיוחד שהם גם מכירים את עשרת הדיברות. אז הגוי הזה, לפני שיגנוב ממך, יש לו פחד מהעבודת אלילים שלו, מהבודה שלו, מהיושקה שלו, מכל הדברים האלו. אבל הישראלים, ממי יש לו פחד? רק ממך. אתה לא שם, הוא גונב. אתה שם, הוא לא גונב, הוא מפחד ממך. אתה לא שם, הוא כל הזמן יגנוב. אלא אם כן, הוא נולד ישר מטבעו. אני מכיר כמה שנולדו חילונים כל החיים שלהם, והם נשארים כמו סרגל. לא גונבים, אחד מהם הוא, יש לו משרד real estate. כל מי שבא אומר לי, אני מחפש עכשיו איזה משרד, אתה יכול להמליץ לי, אני שולח אותו לחילוני הזה. ולמרות שכל שאר המשרדים הם שומרי מצוות, חלק מהם אני זכיתי להחזיר אותם בתשובה, הרבה מהבעלי משרדים בקווינס, תמיד אני שולח לקיבוצניק הזה. למה? לפני הרבה הרבה שנים גרתי איתו איזו תקופה בבית, ראיתי מי זה הבן אדם, ככה, כמו סרגל, נולד ישר. תשאלו, איך אחד נולד ישר, אחד נולד רמאי? הרי הילדים הקטנים כבר מגיל 3 גונבים סוכריות. אחד פותח את המגירה וגונב, מהגננת, מהמורה הוא גונב, והשני לא גונב אף פעם, מגיל קטן, איך זה? מי שמת גנב, נולד גנב. מי שמת ישר, נולד ישר. למה? אתה רק נולד עם מה שעוד לא זכית לתקן בגלגולים הקודמים. מה שתיקנת, אין לך יותר תאווה אליו. אם אכלת כשר בחיים הקודמים שלך, ועכשיו גלגלו אותך בגוף חדש, אין לך שום תאווה לגעת, לא בחזיר, ולכן אתה רואה הרבה חילונים, תהרוג אותם, הם לא ייגעו בחזיר. שום דבר. לא ייגעו בחיים בחזיר, או בשרימס, או זה. לא ייגעו בדברים כאלה, או חלב עם בשר. מה לך ולזה? אתה הרי לא שומר אף מצווה. לא, זה מהגלגול הקודם שלו, הוא היה מצוין, אין לו תאווה לאכול דברים שהם לא כשרים. אין לו. מי שיש לו תאווה לזה, ככה הוא מת. בחיים הקודמים הוא אכל לא כשר. מי שהיה גנב, אז מגלגלים אותו עם תאוות גזל, כי עוד לא תיקנת. לכן אני ראיתי פעם איזה אחד אמריקאי,
שהוא בא להרצאה שלי, והוא התחיל להתחזק, כמה הרצאות הוא כבר, ממש 2-3 הרצאות הוא מוכן להיות שומר שבת. שומר שבת. עכשיו זה אדם שהיה לו וילה באולד וסטברי, אולי 5-6 מיליון דולר, כל הבית לייזרים, כי זה בית מאוד מפואר מבפנים, זאת אומרת אם אתה בא בדלת יש לייזרים, יש אלארם, הוא לא היה יכול לצאת מהבית בשבת, מרוב כל הסיסטם הזה שהיה שם. הוא מוכן לשמור שבת בקלי קלות. תפילין, שזה 2 דקות ביום, לשים את התפילין, נגיד שמה ישראל, בדיוק 2 דקות על השעון, הוא לא עושה. כל יום אני מתקשר אליו, סלומון, did you put תפילין today? 5. הוא אומר, oh, no, not yet. אמרתי לו, מהר, מהר, יש עוד 15 דקות, נגמר הזמן. אז הוא מניח, למחרת עוד פעם, וכל פעם הייתי ככה גוער בו, מה, אתה לא יכול להניח תפילין בבוקר? לא, אני בבוקר ממהר מאוד למשרד, וזה וזה. הוא לוקח איתו לתפילין, כל היום הוא לא מוצא את ה2 דקות, אבל שבת הוא שומר בקלי קלות. מה אתה רואה מזה? שלשבת אין לו תאווה לא לשמור. תפילין, כנראה שהוא, או שהוא הניח תפילין לא כשר בגלגול שעבר, או שהוא לא הניח בכלל. עכשיו זה התיקון שלו. אותו דבר אישה. יש נשים מטבעם צנועות, אפילו יפהפיות, שיש להם כביכול במה להתגאות, אין להם תאוות זנות להראות את עצמם בכל פינה, מתאפרות שעתיים מול המראה לפני שיוצאות לסופרמרקט, אין להם את זה. ויש נשים כופות גמורות מבחינת מראה, ויש להם כל הזמן תאווה להראות את הגוף שלהם. כמה שזה מגיל, לא אכפת להם, הם כל הזמן עסוקות ולהראות את עצמם. למה? תאווה שהיא מתה איתה, שהיא נולדה איתה. ההיא, אין לה את הטעמה הזאת. פעם הייתה אצלי אחת שהיא מוכנה עכשיו לחזור בתשובה, היא אומרת לי, תראה, אני לא יכולה ללבוש חצאית בשום פנים ואופן, אני לא יכולה אפילו לחשוב על זה. כיסוי ראש היא מוכנה, אבל כיסוי ראש אמיתי, לא פאה, כיסוי ראש. אמרתי לה, מה? עוד לא שמעתי אישה שתלך עם מכנסיים וכיסוי ראש כזה. מה? קודם כל חצאית, אחרי זה בא הכיסוי ראש, זה בדרך כלל הסדר.